הגעתי לפלוגיה. אז חברה שלי ישנה אצלי אתמול, אבל היא כבר הלכה. עדיין לבד בבית. והשעה כולה 9, כן. יש לי תוכניות רק באחת כזה. באחת אני הולכת לסרבר חדש של סטיץ'. תכתבו לי אם ראיתם אותו, אני עדיין לא ראיתי, אז אני אלך לראות. בינתיים אני פשוט עם פיג'מה, אז כאילו... אני אתן לכם שיהיה משהו, בינתיים אני רואה טיקטוק. זהו? כאילו בינתיים. אז לא הולך עם משהו. חשבתי להכין לי משהו, אבל אני לא יודעת מה להכין. אני אראה אחר כך. טוב, יאללה. טוב, אז שנייה, עכשיו כבר 12. סידר לי בחדר, תראו. לא את כל החדר, רק את ה... יש לי איזה... רבע שעה להתארגן, שאני ממש ברכת שיש לי כל כך הרבה. אפילו יותר מרבע שעה. חצי שעה. אז זה אחד הכיפים. עשיתם בסיור חדר, אני זוכרת. זה היה סיור חדר קטן, טיפה צהודה, עשיתי תלמידים. נטלת פה נשים, פה יש איזה דברים שהיינו קטנים בו. אוספים שהיינו קטנים, כל מיני בטמנים של אח שלי שהוא היה קטן. גם פה איזה בובות כאלה מוזרות. זה מיטת קומתיים. זה כזה כאן. בואו נתארגן ביחד. האמת שכל הספרדנים שלי וכל הדיבור שלי אצל אמא, אז אני אבדוק פה כמה דברים יש. כזה, אני אשמור. אני מבעד לי וזה מבאס אותי. אז עכשיו אני באוטו, אני מספקים כזה. חם לי ברמות, אני חושב שנגיע בקיום. לא היה לי כוח להכין חצה, אז זה היה ירוק כחול. זה גם, אנחנו הולכים בדיוק לסרט. ממש מעריכים את הריח של הפופקורן. יש לנו 25 דקות, הגדרנו. הקטינים לעשות סיבוב בקניון למרות אין חנויות קניון המשולש. פשוט להיכנס לחכות. 20 דקות עד שאנחנו נצליח. אנחנו מחכים. ראינו את הסרט. תקשיבו, אחד היה מעניין, אחד המעניינים. אף פעם לא ראיתי סטיץ'. שזה יהיה פתח את משפט לכם. זה היה ממש מעניין. ואין תוצאתי של דון הסרט. אני יכול לצפות את הסרט. עכשיו אני מבינה למה הוא כזה. זה לכם יהיה משהו להתקין. אני עכשיו חזרתי הביתה. כאילו די מזמן שעכשיו כבר 6. פשוט לא חזרתי להתקין. אני אחזור. ממש כואב לי הבטן. תקשיבו שלא שמתי לב שסיימתי את הסרטון מאתמול. כן, היום יום בכלל ראשון. ואני חולה. זאת אומרת שמלשולים וכואב לי הבטן. כבר 4 ימים. זהו, אני אגיד לכם כמה... דירקטיבו שלכו לצפות. ביי לכם.